זה הכיף של הספרן. בואו ננסה את זה ביחד. עכשיו, כולם יודעים שבספרייה הלאומית, מי שלא שמע ברעיון הקודם, אני עדיין נחום זיטר, מנהל היעץ בספרייה. כולם יודעים שבספרייה הלאומית, האנשים שעושים הכי הרבה רעש זה העובדים, הקוראים, הם לעתים משתיקים אותנו, כשאני שולח קוראים למעלה לאולם קריאת מדעי הרוח, מה שמקובל כאולם קריאת כללי, אני אומר להם, אין בעיה, תשבו שם, זה המקום הכי שקט במדינת ישראל, רק אל תפילו עיפרון, כי אם אתם מפילים עיפרון, אתם תקפיצו את כולם, זה יבהיר את כולם. אני עובד על זה, זה איכשהו, זה לא מתקדם. אז המתראיינת הבאה שלנו, דינה אורדן, מי שלא מכיר דינה אורדן, זה סימן שלא מכיר באולם קריאה מדעי היהדות בשנים האחרונות, בהרבה שנים האחרונות. עדינה, בואי תספרי קצת על עצמך, על כמה זמן את חוקרת בספרייה, אני גם חוקרת, משתמשת. אני פה, יש לי שני כובעים היום, אני פה כמתרגמת, משתמשת מאוד כבדה של השירותים של הספרייה. אני הגעתי לספרייה לראשונה ב-1969, junior year abroad באוניברסיטה, ואז היינו מגיעים, הסטודנטים האמריקאים, היינו מגיעים לספרייה כי זה המקום היחידי עם מיזוג סביר. ולא היינו רגילים לחום הישראלי. בעצם בתור מתרגמת אני משתמשת בספרייה, אני באה מ-1986 בערך, חמישה ימים בשבוע, עכשיו ירדתי לארבעה ימים בשבוע. אנשים שואלים אותי, דינה, למה את באה לספרייה? הרי את יכולה לשבת בבית, בנחת ולעבור. זה אומר, דבר ראשון זה רחוק מהמקרר. דבר שני, להיות מתרגמת זה באמת עבודה בודדת. את יושבת לבד עם הספרים, עם המחשב. ויש לי קבוצה נהדרת של אנשים שאני אוכלת איתם כמעט כל יום ארוחת צהריים. אם רואים אותי לבד, שואלים אותי למה אני לבד. למדת בקפטריה. באופן יותר רציני, אני באמת צריכה את המשאבים של הספרייה, הספרים שנמצאים על המדף, המאגרי מידע שלא נגישים מחוץ לבניין, לא הכל באינטרנט עדיין. יש גם פן מאוד חשוב לספרייה, והוא הנכס האנושי. את התקופה שמתרגמים היו מעלים שאלות בפורום שלנו, והייתי, וגם אם אני נתקעתי בבעיה, הייתי מסתובבת, את הראש באולם, מי נמצא פה היום שיכול לענות לי? אז, ואני גם אספר על איך נוצרו קשרים בין הקוראים. ודבר חמישי, בתור מישהי שעובדת באופן כעצמאית, אם אני יוצאת מהבית ואני באה לספרייה, אז בשביל המשפחה שלי אני באה. וזה משהו יותר רשמי מאשר לשבת סתם בבית. עכשיו שנותנים לעובדים של הספרייה לפעמים יום עבודה, יומיים עבודה מהבית, ולמעשה דינה לפעמים מגיע לפה לעבוד יותר מאיתנו. עכשיו, אין סיבה לשאול האם יש לדינה מקום קבוע באולם. זה אין לשאול. איך הגעת למקום הזה באולם? זה טבור. אני אוהבת להיות במקום באמצע. השורה הראשונה, יותר מדי אנשים עוברים, שורה האחרונה, אותו סיפור, מקום טוב
באמצע. אז אני צוחקת שאני יושבת בטבור של האולם. טבור האולם זה טבור העולם לפעמים. יש לך שכנים קבועים? שכנים, כמו שאמרת, אנחנו מסתכלים באולם. יש לך שכנים מסביבך שאת יודעת מי יושב פה היום? ומי היית רוצה להזמין שיישב? כל אחד מוזמן לשבת לידי. אתם גם מוזמנים לקחת את המקום שלי. אני לא יודעת מי כאן זוכר את דוד תמר. הוא היה מגיע בימי, אני לא זוכרת, שלישי באופן קבוע, והיה לו מקום קבוע. הוא היה מקים איזה סטודנט מסכן שהתיישב במקום שלו בצעקות. ואני הבטחתי לעצמי, גם אם אני אשב כמעט תמיד באותו מקום באמצע האולם, אם אני מאחרת ואני מגיעה שמישהו אחר יושב במקום שלי, אני לא מבקשת שהוא או היא יעברו. השכנים קבועים, הרבה שנים דוד פולק יושב מימיני, וטל גויטן יושבת משמאלי, הזוג קדרי מאחוריי, ואחי מרק ברטלר הוא חוקר מקרא, כשהוא פה בארץ אז הוא מעיף את טל משמאלי. בבניין החדש, אחד הדברים שאנחנו מאחלים, וזה לא מעט בזכות העבודה של דינה והקבוצה שלה, מקומות ישיבה יותר יהיו, וגם מרווחים יותר. לגבי מקומות קבועים, אי אפשר לפספס את הזכור של פרופסור הרב דוד הלבני. זה אחד הסיפורים שכתבו בהספד עליו, השבוע היה גם שנה שלו. אז הזכיר שפעם אחת מישהו חדש התיישב במקום הקבוע שלו, הוא היה היחיד שהיה במקום שלו, היה קבוע, היה מקודש בעיני כולם, התיישב שם סטודנט חדש, לא הכיר, ופתאום העולם נהיה שקט. וחיכו לראות כיצד יגיבו, אז ביקשה אליו סטודנטית צעירה מהדלפק וביקשה ממנו שיעבור. לא כי זה שהוא, כי הוא היה נותן, זה לא היה... אבל כי היה איזשהו הדרת, כי יש פה איזשהו הערכה לאנשים שמגיעים באופן יומיומי, חוקרים. היה לו גם כיסא. ששמרו כיסא ישן שהיה לו יותר נוח, והספרניות היו מוציאות לו כשהוא הגיע. דוד וייס הלבני. יש לך רגעים שזכורים לך במיוחד בספרייה בשנים, חוץ מהמזגן, שלפעמים, בשנים האחרונות זה כבר לא סיבה להגיע, אבל יש לך רגעים זכורים, חוויות מיוחדות שהיו פה, שקרו לך או קרו לאנשים אחרים. אני רוצה לספר על איך נוצרה מה שאנחנו קוראים קהילת הקוראים, במיוחד בעולם יהדות. בזמנו כשמיכאל ויקלר היה מנהל את העולם, עוררה לי בעיה בתרגום, בהבנת איזה טקסט, הייתי ניגשת אליו, איש מאוד מלומד. הוא אומר לי, דינה, תשמעי, אני יכול לענות לך, אבל את רואה את ההוא בשורה האחרונה באולם? זה פרופסור X, והוא המומחה העולמי ל... לא היחידה שהוא עשה יוזמות כאלו, וככה לאט לאט אנחנו הקוראים הכרנו לא רק את הצוות של האולם, אלא גם את החוקרים, וידענו תמיד, יש, אני תקועה במשהו בלשון, בן ציון פישלר נמצא בימי שלישי קבוע. ופשוט חוויה מדהימה שעד היום יש עוד שרידים, מאחר ויעד ושירותי דלפק נפרדו, אז אין את אותה היכרות שהייתה לספרנים ולספרניות המיתולוגיות שלנו.
זה ספר ש... וגם אילונה לדוגמה הייתה מסוגלת לשלוח אימייל לחוקרת שחקרה את הנמיד הזאת ולכתוב לה אני מיינתי כתבי עת היום וראיתי שיש שם מאמר על הנמיד הזאת אולי זה יעניין אותה זו הייתה רמת השירות כי נתנו גם יעץ וגם ספרים והתעניינו בנו ובמשפחות שלנו ובעיסוקים שלנו וזה באמת הייתה חוויה של קהילה אירוע מיוחד, אני אעבור עכשיו לכובע השני שלי כפעילה בעמותת הקוראים. ב-2007 נדמה לי, אחרי הפיגוע בהר הצופים, היה חשש בין הקוראים כמוני שאין להם שיוך אקדמי או שיוך לאוניברסיטה, האם הם יסגרו גם את הקמפוס הזה לכניסה. ואז התחלנו, אברהם גרינבום, נאג'ה פלדס ואני ועוד חברים לקבוצה לייצג את הקוראים. וב-2008 הפכנו לעמותה. וניסינו לייצג, גם שמענו על התהליך הזה של בונים בניין חדש. ואני מוכרחה להגיד שרק היום ירד לי הסימון שבאמת אנחנו אוספים את המיד הזה. אז התארגנו ופתחנו מגעים עם ההנהלות השונות המתחלפות. ההנהלה האחרונה באמת הרבה שנים אנחנו בקשר, משתפים אותנו בתהליכים של בבניין החדש, ביקשו להתייעץ איתנו על עמדות העבודה, על הכיסאות, על הארגון של הבניין. אנחנו מאוד מאוד מכבדים את ההנהלה, וצריך להודות להם גם, הם הביאו הזמנות אלקטרוניות של ספרים, למרות שבתור קוראת מאוד ותיקה, אני מתגעגעת לרעש של הפתקים. מי שזוכר את הפתקים שהיינו ממלאים ושוכרים למטה מדלפק ההדרכה, אין כמו הרעש הזה. אז יותר נחמד לקבל זה בתוך חצי שעה מאשר לחכות שעה וחצי שעתיים ועד לגלות שזה לא הגיע, אבל זה בסדר. ואני רוצה לספר, אם אפשר, על איך היה לנו חלק קטן בחוק של הספרייה הלאומית. תחזית, שלג, מביאים יריעות ניילון ענקיות לכסות את כל המדפים של הספרים באולם. אביעד הכהן שהיה אז חבר ועד בעמותה, שואל מה קורה? הם חוששים ממזילה כי הייתה סופת שלגים קודמת. והייתה נזילה מהתקרה כשהשלג נמס ורצו למנוע נזק לספרים. אביעד מרים טלפון למלכיור, שהיה אז יושב ראש ועדת החינוך, ואומר לו, מיכי, אתה בכנסת? תבוא. אז מלכיור בא, והוא אז לקח את העניינים לידיים ודחף את החוק, והוא גם הזמין נציגים מהעמותה, השתתפנו באמת פעם ראשונה שהשתתפתי באיך בונים חוק בישראל, אז היה לנו חלק מאוד קטן. ועוד דבר מאוד מרגש, אנחנו כשהספרניות המיתולוגיות, אילונה, ציפי ורותי ועליזה עליה שלום, פרשו לפני 10 שנים, עשר שנים באו אליי קוראים ואמרו לי, מה קורה? עמותה לא מארגנת אירוע? אז ארגנו אירוע וביקשנו מקוראים לכתוב מכתבים לספרניות, והספרון הזה מלא חוויות
של קוראים ותודות וסיפורים. הוא נמצא גם אונליין, נדמה לי, בגרסת אונליין עכשיו. אפשר להזמין אותו מהקטלוג, תראו כמה זמן לוקח לו להגיע. וזה יש לציין שהעמותה בעצם החליטה בעצם שהיא השיגה את מטרתה, והשנה הפסיקה להיות עמותה רשמית. זה לא בגלל זה. זה נכון, אנחנו סופרים את העמותה, אנחנו ממשיכים כפורום של קוראים, פשוט אנשים, לא היה לי כסף. אבל גם היא שכנעה את ההנהלה לעבוד, ולכן הם יכולים כבר לעבוד ישירות אפילו בלי ייצוג רשמי. נכון. שאלה אחרונה לדינה, אם את היית יכולה לעמוד באמצע אולם הקריאה ולצעוק, דמיין, בקורונה עשינו, בתקופת הסגר, כן, דיברנו, היה רדיו גם, רדיו פעל באולם, כשעבדנו ללא עובדים כמעט. אז אם את היית יכולה לבוא שם ולצעוק לספרים, לעובדים, לקוראים, מה היית אומרת להם? זה אפילו, היא לא מסוגלת אפילו לחשוב על זה. כי אני לא צועקת.